הדיווחים שאנחנו מקבלים על הפיצוצים בנמל חודדה. אז כפי שבאמת דיווחנו, ככל הנראה היעד הוא שוב הנמל בחודדה. ככל הנראה יש שם גל תקיפות, מדברים על סדרה של פיצוצים שנמשכת גם בדקות אלו. התימנים כמובן מאשימים את ישראל, אני רואה פה עשן מתאמר לפי התיעודים שיוצאים מהנקודה. ונזכיר, בשבוע שחלף, 3 טילי שיוט שוגרו לעבר מדינת ישראל, אפילו התראות רבות, חלקם, אחד מהם גם נפל. זאת אומרת, היה לו רק יירוט חלקי, ובכירים בישראל התבטאו ואמרו שיהיה לכך מחיר, וכרגע אף אחד לא לוקח עליו אחריות, אבל אנחנו מדברים בזהירות המתבקשת, שעל פי הדיווחים הערבים מאשימים את ישראל באירוע הזה, וכך ניתן להבין, תקיפה בנמל חודדה לאחר תקופה, בה שוגרו מספר טילים לישראל על ידי החות'ים, וזה מאוד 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 חשוב שלהם. ובפעם שעברה, אני מזכיר, לקחנו להם מספר עגורנים, והנמל מושבת עד עכשיו לפריקה של סחורות כבדות. מעניין לראות אם לאחר הפעילות הזאת עדיין משהו יישאר שם.